לפי מה שלמדנו אתמול, שחמץ בפסח במשהו, דנים הפוסקים, מה הדין? מצד נותן טעם נפגם. מה הפירוש? נותן טעם נפגם זה דבר שהוא נפלט מהקדרות אחרי 24 שעות. קיימלן בכל האיסורים כולם, נותן טעם נפגם, בדיעבד מותר. מה זאת אומרת? אם אדם למשל, דוגמה, טעה בימי השעה, משך ימושת השנה, לקח סיר בשרי, בטעות, והרתיח בו חלב, משל בו דבר חלבי, עשה בו פסטה עם גבינה. מה הדין של התבשיל הזה? אם עברו 24 שעות מאז שהוא בישל בו בשר, פעם האחרונה שבישל בשר היה למשל אתמול בשעה 8 בבוקר. והיום בשעה 10 בבוקר לקח אותו בישל בו גבינה. עברו יותר מ-24 שעות. הבליעה שבלועה בתוך הקדרה נפגמה. זה נקרא נותן טעם נפגם. הטעם שהיא פולטת זה טעם פגום. בדיעבד זה מותר. חתחילה אסור לעשות כן. גזרו חכמים קדרות שאינן בנות יומן, אתו קדרות בנות יומן, כמו שהובא בעבודה זרה בדף עין זין. אבל בדיעבד זה מותר. אם זה נעשה בשוגג, בדיעבד התבשיל מותר. אחר כך צריכים להגעיל את הקדרה הזאת. אבל התבשיל, מה שבישל, מותר. מה הדין אם זה קרה בפסח? טעה, לקח סיר של חמץ, ובישל בו תבשיל לצורך פסח. האם זה מותר? אחרי 24 שעות שבישל חמץ. האם זה מותר, כמו כל האיסורים כולם, או לא? זה מחלוקת. הראם, רבנו אליעזר ממצ כותב שזה אסור. למה? כמו שאמרנו שחמץ בפסח במשהו, אז דבר שהוא במשהו הוא כבר לא תלוי בנתינת טעם. זה לא תלוי אם הטעם הוא נותן טעם או לא נותן טעם, במשהו. אז אפילו נותן טעם פגום, גם כן אסור, משהו. אבל הרעבייה חולק עליו. רבינו אבי העזרי סובר שזה מותר כמו כל כמו כל האיסורים כולם, ככה גם בחמץ. מה הסיבה? פעם טעם פגום הוא פחות חמור ממשהו. כי משהו סוף סוף זה משהו שלאו לשבח, אבל זה פגום. כמו שהוא פגום לא אסרה אותו התורה. איך ההלכה בזה? מרן והרמ"א חולקים בזה כמו ובשאר הדברים, בפסח יש הרבה מחלוקות בין ספרדים לאשכנזי, בין מרן להרמ"א. מרן מתיר, אומר בית יוסף פסק, שנותן טעם נפגם מותר בפסח. הרמ"א החמיר. יש סיפור שרבנו עובדיה יוסף תמיד היה מספר אותו, שבצעירותו חזר מהלימוד שלו, היה בורח בחול המועד, יושב בבית הכנסת צופיוף, לומד שמה, כי הוא באים להגיד חג שמח, חג שמח, חג שמח, כל היום יהיה בבטלה, בורח. יושב שם לומד, ובצהריים היה חוזר הביתה לאכול. בדרך שהוא בא הביתה, הוא רואה את השכנה שלהם, הולכת עם הסיר שלה, הלוך ילך ובחור. בוכה, בוכה, מה יש לך? למה את בוכה? עכשיו הבת שלה טעתה, לקחה סיר חמץ, בישלה בו בתבשילים של חג, של חול המועד, לכבוד ארוחת צהריים. וזה סיר חמץ. והיא הלכה לרב, היה רב אשכנזי שם, ואסר לה, אמר לה, התבשיל שלך אסור. אז היא בוכה, כי אין להם מה לאכול, זה מה שיש לאכול. ובעלה גם כן אדם עצבני, יבוא הביתה, אין ארוחת צהריים, יחריב את הבית. והיא בוכה, לא יודעת מה לעשות. אמר לה הרב, מה, את אשכנזייה? לא, ספרדיה, פרסייה. אז מותר לך לאכול. מרן פסק שזה מותר. אנחנו הספרדים הולכים כמו דעת מרן, גם בהלכות פסח. אז לכן התיר לה את התבשיל הזה. היא שמחה, שמחה גדולה, ברוך השם, יש רב גדול שמתיר לה. אז אם כן, זהו ההלכה, שבדיעבד זה מותר. ולא רק זה, אלא אפילו אם עכשיו, למשל, בימים האלה, אחד רצה להכין תבשילים לפסח. הוא יגיד איזה מרקחת, איזה דבר שעומד זמן רב. הוא רוצה להכין אותו לפסח. והוא לקח קדרה, לא שם לב לעשות בקדרות של פסח. לקח קדרה שהיא של חמץ. והכין בה את התבשיל הזה לצורך פסח. אחר כך בפסח שואלים, רגע, אתה הכנת את זה בתבשיל בקדרה של חמץ או בקדרה של פסח? מה עשית? הוא אומר, לא, עשיתי בקדרה של חמץ. מה הדין של הדבר הזה לאכול אותו בפסח? מותר. למה מותר? מפני שאנחנו אומרים פה עכשיו עוד טעם להתיר. יש כאן גם כן נת ברנת היתרה. מה פירוש נת ברנת היתרה? כיוון שזה נעשה קודם בפסח, זה היה יותר באותה שעה, חמץ לא היה אסור. אז הרבה פוסקים שסוברים שחמץ נקרא היתרה בלע. זה מחלוקת ראשונים, אם חמץ נקרא היתרה בלע או לא.
אנחנו מצרפים את הסברה שחמץ נקרא יתרה בלעה. גם מרן צירף את הסברה הזאת. חמץ נקרא יתרה בלעה. ואז הטעם שבלוע בקדירה, אפילו אם הייתה בת יומה, זה נקרא נותן טעם בר, נותן טעם דיתרה. מה הפירוש? שהחמץ לא נתן ישירות טעם בתבשיל הזה. הוא נתן טעם בקדירה. הקדירה נתנה טעם בתבשיל. זה נקרא נת בר נת. נותן טעם בר נותן טעם. זה לא טעם ראשון, זה טעם שני. והכל היה יתר. בשעה שזה קרה, זה היה יתר. נותן טעם בר נותן טעם דיתר. היה מותר. אז אם כן, ועוד יש לנו סתם קדירות, אינן בנות יומן. אז מצרפים עכשיו שתי סברות להקל בזה, ולכן יהיה מותר לאכול את התבשיל הזה בפסח. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.